נשק בלתי חוקי וכו' וכו'. יש פה שינוי עצום. אנחנו בעיצומה של מהפכה. המהפכה היא לא רק פה ברמלה, המהפכה היא בכל הארץ, בכל החברה הערבית. אתם רואים את זה. הנתון הפשוט שנתן כאן שר הבט"פ לפני כמה דקות, כן? אם אתם משווים את איסוף הנשק והפעולה המשפטית נגד מפירי הכללים בעניין הזה, החוקים, זה גדל, זה כמעט הוכפל בשנה, מינואר הקודם לינואר הזה. הכפלה, וזו רק ההתחלה. אנחנו במאמץ אדיר. המאמץ הראשון זה שמובל על ידי משטרת ישראל פשוט להשליט חוק וסדר וביטחון אישי בחברה הערבית, וזה מאמץ אמיתי. כולם כבר מבינים, זה לא מילים, זה מעשים. זה גם מילים וגם מעשים. ואנחנו נחושים מאוד, והנחישות הזאת מתבטאת בפעולות שוטפות, בכיף הרבה יותר חזק עם תעוזה, ולצערנו גם מעט לעת עם קורבנות, וזה כמובן חלק לצערנו בלתי נמנע של המאבק הזה. אבל אנחנו נחושים למגר את כנופיות הפשע בחברה הערבית, כפי שמגרנו אותם בחברה היהודית. אנחנו נחושים להביא לסוף לאלימות הזאת של קטינים. אנחנו נחושים לתת פתרונות רחבים יותר. משום זה לא רק בעיה של שיטור, זה בעיה של נגישות לאשראי, ואז נכנסים לשוק השחור, ואז נכנסים לכל מיני לחצים וחיסול חשבונות ופרוטקשן וכל שאר הדברים. אנחנו באים עם תוכנית כוללת. אני מבקש לומר לכם שאני אביא בשבוע הבא את התוכנית הזאת המיידית לממשלה. אני מצפה מכחול לבן שותפנו בממשלה לאשר את הדבר הזה. הפשע לא נעצר, או יותר נכון הצרכים של האזרחים לא נעצרים. אנחנו צריכים לפעול ולפעול עכשיו. אני אביא את זה אגב יחד עם התוכנית הכלכלית. אני מקווה שגם כאן הם יתגייסו לעניין הזה, משום שגם כאן הנגיף לא נעצר. יחד עם ראש העיר ומפקדי המשטרה הבטחנו שלא נשקוט ולא ננוח עד שנשליט את משילותה של מדינת ישראל גם כאן. הבטחנו אז בחודש יוני, ראש העיר ואני, שבמקום הזה, בשכונת ג'ואריש, מקום בו לילה קודם לאותה הכרזה, ירו עבריינים לעבר שוטרים, תקום נקודת משטרה. והיום באנו יחד עם ראש הממשלה לקיים את ההבטחה הזאת. היום הזה בו מוקמת בשכונת ג'ואריש ברמלה נקודת משטרה, שתפעל יחד עם כוחות השיטור העירוני והפקחים להשלטת החוק והסדר באזור, הוא יום של בשורה לתושבים שסבעו ממרורי הפשיעה והאלימות שהיו מנת חלקם כל כך הרבה זמן. אבל יש בו עוד משהו ביום הזה. יש בו גם סמל לתפנית המתחוללת במשטרת ישראל, בהתמודדות שלה עם הפשיעה והאלימות בחברה הערבית בחודשים האחרונים. אנחנו באנו כולנו, כל הנמצאים כאן היום, מראש הממשלה ומנכ״ל משרדו צחי ברוורמן, ממפקד המחוז, שבקרוב נראה אותו שוב בהחלפת מפקדי מחוזות, המפכ״ל, המפקדים, כולם באנו לשנות. לפני הממשלה מונחת וממתינה לאישור פריטטי הצעת המפכ״ל להקמת אגף סייף, בערבית חרב ובעברית סיכול פשיעה בחברה הערבית, תוכנית שכוללת כוחות כלכליים, כוחות מבצעיים וכוחות חברתיים הפועלים יחד מתוך ראייה סיכולית והתמקדות במניעת הפשע לפני שהוא קרה, לא בחקירה שלו אחרי שהוא קרה. ויש לה שלושה מוקדים לתוכנית הזאת. אחד, הקמת דסק סכסוכים שימפה וינטר את הסכסוכים ברחבי הארץ כולה. שתיים, הקמת צוות משימה משולב של כוחות אכיפת החוק בתחום הכלכלי, כוחות של מס ההכנסה, כוחות של הפרקליטות האזרחית, כוחות של הרשות לאיסור הלבנת הון ועוד. והדבר השלישי, ונמצאים פה נכבדים מהשכונה, הקמת דירקטוריון חברתי, צוות של מנהיגים מקומיים, אנשי דת ומכובדים כמו אלה שנמצאים איתנו כאן, שיחד עם כוחות משטרת ישראל יפעלו בשותפות מלאה כדי להציל חיים. זה מה שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו רבותיי באנו לכאן כדי לתת תשובה ומענה אמיתיים לתושבים כולם ולחברה הערבית בפרט. יותר מדי חיי אדם נקטלו כאן, יותר מדי חלומות לעתיד טוב יותר נגזלו כאן, דורות של צעירים שגם אם יתאמצו להתרחק מהפשיעה
הפשיעה רדפה אחריהם. עד כאן רבותיי, עד כאן.